היי, אנחנו כאן בג'יימס ריצ'רסון בדיוטי פרי. היום אני הולכת לדבר איתכם קצת על טיפוח האור. מאיפה בעצם הכל התחיל? יש לנו את המי פנים והחלב פנים. מה כל אחד מהם עושה? החלב פנים בעצם מגיע בשביל להמיס לנו את כל השומניות, כל הדברים האלה שאנחנו אוספות על הפנים שלנו במהלך היום. מעשים את זה ככה בעדינות על כל הפנים, ועם צמר גפן נקי לגמרי, לא רטוב, מורידים. אחר כך בשביל לנטרל את הפעולה של החלב פנים, אנחנו עוברות למי פנים. אותו דבר, צמר גפן יבש, שמות את המי פנים, ועוברות על הפנים עד שהצמר גפן שלנו יוצא נקי לגמרי. ואם אתם כמוני, ואתם קצת מתעצלות ולא אוהבות שיש לכם טריליון מוצרים על השידה בבית, יש את המוצר הזה, שזה בעצם שלושה מוצרים באחד. יש לכם פה גם חלב פנים, גם מי פנים וגם מים מיסלריים, בעצם מנקה את כל הפנים, מחטא אותם בפעם אחת. אז אחרי שעשינו את כל הדבר הזה, וניקינו את הפנים והפנים שלנו ממש מוכנות, לא, עוד לא שמים את המייקאפ, עכשיו אנחנו נותנות לחות לפנים שלנו. יש את הסרום החדש הזה, הסרום הזה הוא בעצם פיתוח חדשני של אנקום, שהוא בעצם שלושה מוצרים באחד. פה חומצה הלרונית, המון המון דברים טובים שבעצם מחדשים את האור שלנו. אחרי הסרום אנחנו מניחות את קרם העיניים בצורת C, מסביב בצורה כזאת בתפיחות, ואז את הקרם. חמודות, אחרי שעשיתם את כל הדברים האלה, רק אז האור פנים שלכם מוכן להיפור. אז בפעם הבאה שאתם שואלות אותי איך האור פנים שלי כזה זוהר, נקי ורענן, אלה הסודות שלי. קודם כל לנקות, אחר כך לתת לחות, ורק אז האיפור.